חברים, תודה שבאתם לראות אותו. היום בסרטון אנחנו הולכים לשחק לגו סופר מריו גלקסי. איזה כיף לנו היום. זה הסרטון שלנו להיום, פשוט אנחנו מדליקים את מריו. רגע, בוא נדליק אותו. איך להדליק את מריו? מי שלא יודע, יש לך פה את האחורה. יש לך אחד ושתיים, זה לחבר לבלוטוס וזה. עכשיו, מריו. חברים, אנחנו עושים את מריו טיימס. עושים את המסלול. עברתי 2 מטבעות. יודעת 2 מטבעות. לגו מריו. מי שלא יודע, זה לחבר את לגו מריו. מי שאתם רואים פה על למעלה זה לחבר את לגו מריו. ואתם יכולים פשוט לעשות הכל. אז תשמעו חברים, באמת אני מאוד אוהב את הלגו הזה. זה לגו מאוד כיפי. יש לכם פה נורה, יש לכם פה, אם אתם לא יודעים אתם יכולים טק בום, פה יש לכם סוללות, תעשים, ואני יכול להראות לכם הכל בפרק, לא יודע, אולי אני אראה לכם הסבר באחד הפרקים. אני אעשה לכם הסבר כזה של מריו וכולם, או שזה יהיה היום. טוב, זה לא יהיה היום, אבל תשמעו, עכשיו אני הולך להראות למריו חברים מאוד טובים שאני קניתי אותם לא מזמן, ואני הולך להראות אותם למריו. טוב, אנחנו לוקחים את הדברים האלה. אז חברים, אמרתי לכם שאנחנו הולכים להראות למריו. אמרנו לכם, הולכים להראות למריו חברים מאוד טובים. לא סתם, לא טעיתי. מריו, מה אתה אומר עליהם? חברים טובים שלך? כן, אתם חברים הכי טובים שלי. מריו, אסן צ'ובר חברים? אחים. פיץ מריו. מריו. פוסי מריו. אמרתם לכם, הם חברים מאוד טובים, אבל בואו מסתכל עליה או עליו, לא יודע. אתה לשם, ואתה לאן אתה מסתכל בכלל? מריו לאן נסתכל? ללואיג'י יש, אבל אם אני יכול להפוך את כל הסדר, יהיה למריו ולפיץ', אבל ללואיג'י לא. אז במילא בואו נפיל את כל הסדר, בום, כולם נפלו פה. מריו, אתה רוצה לישון? יאללה, בוא, אני שם את מריו לישון. גם היא רוצה לישון. וואי, לא, תחבץ את חמי. ואת לואיג'י, אתה גם בטח רוצה לישון. הוא אומר ביי אפילו. אתם רואים איזה חבר טוב לואיג'י, מריו וזה. טוב, אם אהבתם את הסרטון תגידו עכשיו בלייק, תרשמו למנוי. טוב, אז יאללה, ביי.